הרמתי את הטלפון, התקשרתי לאליזה. עכשיו, בימים מאלה לא היו טלפונים. הרבה מספרים. אליזה עונה, מה? זה הטון הרומנטי שלה. אמרתי, אליזה, את יודעת שאני אף פעם לא עושה, את זוכרת? אף פעם לא, אני אף פעם לא עושה החלטות גדולות בלי לא להתעייץ איתך. יש פה מסכימה, היא רוצה להתחתן איתי. מה את מציעה? אליזה אמרה את המילים האלה, לך תתחתן איתה. אבל דיר בלק, אם אתה לא בבית בשבע ארוחת ערב. אני רוצה, יש לי עוד כמה דקות, בסדר? חבר'ה, אני רוצה לדעת כמה פה אנשים, אתם בדור שלי, ברוב אנשים פה, בדור. כמה באמת, כמה אנשים פה דיברו על סקס עם ההורים, תרים לצבא, דיברתם על סקס? אתה? אני גם עשיתי. עם מי הוא שם? בשביל זה קוראים לך אדיפוס. אתה אדיפוס. ואני, למה אני מספר את זה? כי אף פעם לא יכולתי לדבר על סקס עם ההורים. יש לי אחות שהייתה קטנה, לימדו אותה שסקס זה דבר מגעיל ומלוכלך. והיא צריכה לשמוע על זה למי שאוהבת. עוד פעם, יש לי אחות. דיברו איתי על סקס פעם אחת. אבא שלי אמר לי, לני. הוא היה קורא לי לני, כי זה השם שלי. הוא אמר לי, אל תאונן. אמרתי לו, too late. הייתי בן 34. אמרתי, אבא, למה לא לעניין? זה הזדמנות לעשות סקס עם מישהו שאני באמת אוהב. הוא הפחיד אותי, אני לא יודע אם שמעת דבר כזה, הוא אמר לי, אם אתה מעונן אתה תהיה עיוור. שמעתם את זה? אם אתה מעונן אתה תהיה עיוור, עכשיו פתאום אני יכול לעשות את זה עד שאני צריך משקפיים. ואני רואה אנשים עם משקפיים, הלב שלי נפתח. לא עם היד הזאת, אני יודע. לפני שאני הולך, אני רוצה באמת לספר לכם את הפילוסופיה של אבא שלי, שהוא אמר לי, לני, תהיה כל יום, כאילו זה יום אחרון. יום אחר תהיה צודק. אז עד היום אני חי כל יום כאילו זה יום אחרון. הייתי בטורקיה עם אליזה, היינו במקום שקוראים לו בוטרו. זה לא בדרו. והיא מדברת על פומוקלה כל הזמן. שאלתי מה זה פומוקלה, היא אמרה מקום מקסים. 12 שעות באוטובוס טורקי לשם. 12 שעות באוטובוס טורקי בחזרה. אמרתי, אני לא בא. שאלה למה, אמרתי, כי היום זה יום אחרון שלי. ולא בא לי למות באוטובוס. אז היא שאלה איפה אתה רוצה למות היום. שאלה טובה. אז אמרתי, על יד הברכה, עם כוספי רכה, שם אני רוצה למות. ואם המלאך המוות לא מגיע, אני אזמין גם צ'יפס. זה פילוסופיה שלקחתי מאימא שלי. אימא שלי הייתה אוכלת שום כל לילה. לילה אחת היא שכחה, והנה אני פה. שמתי לב שהצד הזה הרבה יותר יפה. אז אני
לאט לאט, למה את אוכלת שום? היא אמרה לי, כי אם יבוא המלאך המוות, אני אתעורר ואני אשאל אותו באנגלית, Who is it? המלאך המוות יהיה צפוק, אלא טוב או מחר. חבר'ה, תודה רבה לכם. Yeah.